בוא ננתח רגע הצלחה. אז כמובן שאנחנו צריכים מוצר טוב, אבל מוצר טוב בלי שיווק טוב לעולם לא יוביל למחירות. אם לא יהיה מחירות, לא יהיה כסף. אם אין לנו מספיק כסף, כמובן שאנחנו יכולים לקרוא לעצמנו מצליחים. אבל אם יש לנו מוצר טוב, מה שאני מאמין שיש לרובכם, או יוצא מנקודת הנחה כזאת, אז איך יכול להיות שבכל אופן אתם לא מצליחים? אז חסר לכם משהו אחד בדרך, כי כדי להצליח בשיווק, אם פעם היה צריך פשוט להגיד, היי, אנחנו כאן, יש לי חנות נעליים, יש לי מזנון, היום יש הכל בכל מקום. מי שמצליח זה זה שמצליח לייצר תוכן, תוכן בכמויות, תוכן איכותי, תוכן מעניין. איך אני יודע מה מתאים בתחום שלי? כי נגיד לי, עובד סרטונים מאוטו, זה לא אומר שזה יתאים לכם. אז אני אגיד לכם שההצלחה מגיעה מניסיון, מלדעת מה הדברים הנכונים לעשות, אבל איך יודעים מה הדברים הנכונים לעשות? לומדים מה הדברים הלא נכונים לעשות, מה שנקרא מכישלונות. משמע, ותהיו איתי, שאם עדיין לא מצאתם מה עובד לכם, סימן שלא נכשלתם מספיק פעמים. זאת אומרת, אם עדיין לא פרצתם, אם עדיין לא הצלחתם, אם עדיין לא הגעתם למצב שאתם מקבלים פניות כל הזמן בצורה אורגנית, טבעית, בלי לשלם כל יום מה שנקרא מס מעבר לגוגל או לפייסבוק, כנראה שפשוט מה שקורה לא נכשלתם מספיק פעמים. אז ניתחתי ומצאתי למה אנשים לא נכשלים מספיק פעמים, כי הם מנסים פשוט להעתיק מאחרים ואין להם מספיק רעיונות משלהם. צורך העניין, רואים אותי עושה סרטון, עושים גם סרטון, מנסים להעתיק את הפורמט ואני מגלה הכל, אין אצלי סודות. אבל מי אמר שזה יתאים לכם? כשאני התחלתי לעשות את זה, אז לא היה אף אחד שהיה עושה את זה. אני הייתי הראשון שעושה סרטונים מהרכב. אני עושה את זה כבר 7 שנים בהתמדה, וגם אני עושה את זה יום-יום. האם זה אומר שאתם צריכים לעשות את זה יום-יום? ממש לא. אל תשכחו שאתם מתחרים רק באנשים בתחום שלכם, ולא בי. אתם צריכים להתחרות מה ייחודי ומתאים בתחום שלכם. למעשה, אנשים עושים מעט מדי ניסיונות, ולכן לא מצליחים. אז עשיתי פעם בדיקה ומצאתי שיש סך הכל 64 צורות שונות לייצר תוכן. נגיד סרטון מאוטו זה רק אחד מהם, לצלם מסך בוואטסאפ זה שני, להקליט את עצמך בקול זה שלישי. יש המון המון צורות איך להעביר תוכן. אתה יכול לכתוב ספר, זה עוד דרך להעביר תוכן. לא מזמן הוצאתי את הספר השביעי שלי, לצמוח בטוח. ואם אני אפסיק, אז התשובה היא ממש לא. אני כל הזמן מייצר עוד תכנים ועוד רעיונות ומחפש דרכים חדשות לעשות דברים יותר טוב ממה שעשיתי אתמול. למה? כי ככה מצליחים. אז אם עדיין לא מצליח לכם, אני מזמין אתכם לבוא לסדנה הקרובה שנקראת 64 דרכים לייצר תוכן. שם תוכלו לקבל כל כך הרבה רעיונות במה תוכלו להיחשל, עד שתמצאו במה תצליחו. כי תזכרו, אם לא הצלחתם, סימן שלא נכשלתם מספיק פעמים, זו הפורמולה, ועד שלא תלמדו איך לעשות את זה, אתם מוזמנים פשוט לקבל רעיונות והשראה מאחרים שכן. 64 דרכים ליצירת תוכן, סדנה של יום שלם, מ-9 עד 4 של מלא מלא רעיונות, איך תוכלו לעשות תוכן כדי לשווק את המוצר שלכם, למכור אותו, להרוויח כסף ולהצליח. ואם אתם עדיין לא רשומים, אז אני אשים לכם פה קישור, 675 שקלים פלוס מע"מ, וגם אם לא הגעתם לסדנה, אני חושב שיש פה המון המון מסר, אפילו כמה מסרים בשיעור הזה, תחלקו אותו עם אחרים שעדיין לא מצליחים, ושימצאו למה הם לא מצליחים בספקטרום שתיארתי. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.